רגע, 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 נעשה פה קצת סדר שלא יגידו עליהם את המחיבות. אהה? שנראה מהוגנים. אם אני רואה שיעור ליד אשתי... מה? אם אני רואה שיעור ליד אשתי ורואה שמוגן מאחורה וזה, אמרתי, למה? מצד שני, זה סימן שלומדים. תמיד שאני בא לבית שכל הספרים מתוקתקים שם, מה נגיד לך? זה... סימן ש... סימן רע הוא. טוב. איך יודעים שזה לא נראה? בוקר טוב. עברנו לימי אחז. ואנחנו נמצאים כרגע בשיאה של דרמה, ובאמת בסוגיה מאוד מאוד מסובכת. נחזור על עיקרי הדברים שאמרנו. על אחז עולים שני מלכים, רצין ופקח בן רמליהו. אנחנו מגיעים מדברי הימים שבעיניים, עיני בשר ודם, הם החזקים. מה המגמה שלהם? להמליך שם את בן תבעל. אנחנו משערים שהכל קשור לסערה הגדולה שקורית במזרח התיכון. אשור מתחילה להתגלגל כלפי ארץ ישראל. בכיוון שאשור מתחילה להתגלגל כלפי ארץ ישראל, כל העמים פה עושים את החשבון שלהם, קואליציות, אופוזיציות וכדומה. ונראה שהמדיניות של ארם וישראל הייתה לייצב ברית דרומית, אולי ביחד עם מצרים, כנגד עליית אשור. זה לא כתוב במפורש בפרק, אבל זה מאוד מסתבר. לעומת זאת, אחז, אנחנו יודעים ממלכים ודברי הימים, שהוא החליט להיכנע לאשור. שזה הדבר הנכון, זה הדבר הנכון לעשות. אנחנו יודעים שוב ממלכים ודברי הימים שהכניעה לאשור היא בעלת משמעות רחבת היקף. תרבותית, רוחנית, דתית, מדינית, מכל דבר, ופחות או יותר אחז, אני תמיד חוזר על דברי חז"ל, כי הם התמצות הטוב ביותר, מה שכתוב בפשוטו של מקרא. למה נקרא שמו אחז? מפני שאחז שערי בית המקדש. כלומר, אחז למעשה מוותר על הנאמנות, על הברית, על האותנטיות, על הקשר שלנו עם ריבונו של עולם, ובוחר באופציה האשורית. זה עולה גם במלכים וגם בדברי הימים. לא זו בלבד, אלא זה כנראה עולה גם בפרק שלנו, פרק ז'. שכן, נעצרנו פה, בשעה שהנביא מציע לו הצעה מרחיקת לכת, פרק ז' פסוק י', ויוסף אדוני דבר אל אחז לאמור, שאל לך אות מאם אדוני אלוהיך, העמק שאלה או אגבה למעלה. כלומר, אחז מקבל פה את האפשרות לקבל אות מריבונו של עולם. תכף נראה, הבעיה, טוב, תכף נראה מה הסוגיה שמעסיקה אותנו. ואומר, אחז לא אשאל ולא אנסה את השם. וכאן שוב ציטטנו דברי חז"ל שהם פרשנות מדויקת מאוד למה שכתוב פה. אין רצוני שיתקדש שם שמיים על ידי. כלומר, אני לא רוצה יותר קשר עם ריבונו של עולם. הסיפור הזה של עם ישראל מממש את הפוליטיקה האלוקית, הנבואית, ההופעתית, סליחה, שכחתי לשבת. הסיפור הזה תם. הסיפור הזה תם, ומבחינה זו הסתיים כל ה... מבחינת אחז כמובן. הוא איננו רוצה יותר קשר עם ריבונו של עולם. שאלנו למה, אמרתי שזה לא כתוב בשום מקום בתנ״ך, והצעתי את אחת האפשרויות. אחת האפשרויות היא, אחז בא וטוען כלפי הנביא, תראה, אבא שלי, סבא שלי, היו צדיקים, זיהו, יותם, תראה מה קרה להם. אם אלה החוקים האלו, אם לא רוצה קשר. יש אפשרות אחת, כלומר יש אפשרויות נוספות. אי אפשר לקרוא את זה כאילו, אני לא מנסה את השם, כאילו. לא. אי אפשר לקרוא את זה כצדיקות. אי אפשר לקרוא את זה כצדיקות, כי שוב, אתה לא יכול להתעלם ממלכים, דברי הימים ומהמשך הנבואה. אי אפשר. מה מעסיק אותנו? אבל צריך לזכור, בכלל, גם דבר שאני מנסה לשריש מאוד בעולמי הפנימי, בישיבה, קל מאוד להיות נגד. להיות באופוזיציה זה הדבר הכי קל. אתה בהחלט יכול להגיד מה לא ומה לא ומה לא ומה לא ומה לא בסדר פה ומה לא בסדר וכו'. אבל אין לזה משמעות אמיתית. המשמעות האמיתית היא מה כן. ואנחנו לא, בסופו של דבר הנבואה
מה שמעסיק אותנו בנבואה היא לא רק הביקורת. הנבואה ברובה, ברובה, ברובה עוסקת בביקורת על החז. כמעט בכולה. אנחנו, אני מקווה שנגיע לזה היום, ננסה לראות איפה אנחנו מוצאים מה כן. כלומר, אנחנו יודעים חצי מה כן. אני מזכיר לכם, הנביא, איך הוא, מהי הפרשנות האלוקית לעוצמתם של ארם וישראל? שני זנבות עודים מהשני. אז הם לא באים. כלומר, הנביא, כלומר, יוצא פה מצב קצת פרדוקסלי. הנביא מאוד מאוד תומך באחז בכך שהוא לא הולך להצטרף לברית של אשור, של ארם וישראל. זה כן. כלומר, יש פה שיתוף ראייה. אבל מה כן? יכול לומר, בוודאי שהנביא לא קורא להיכנע לאשור, אז מה כן? מה כן לעשות? יש פה כל מיני אופציות. זה בעצם, זו בעצם השאלה שהיא צריכה להעסיק אותנו כלומדי תנ"ך. ואני אומר עוד פעם, הרבה פעמים גם כלומדי רוח, כל דבר שאנחנו מתמודדים. אני רוצה לומר ככה, מנצלת הזדמנות, לומר איזה עמדה מוסרית, תמיד תהיה בקואליציה. כלומר, בקואליציה במובן הזה, שבה אתה מנסה להתמודד עם הבעיה, ולא להיות מצליף מבחוץ, שאומר מה לא בסדר ומה לא בסדר ומה לא בסדר. המילה תמיד היא לא מדויקת, לפעמים. היא נכינה, לא יודע מה לעשות, אבל אני יודע שזה רע. בסדר? או וכדומה, אבל באופן בסיסי, זה יהיה נכון תמיד לחפש את ה... לא את הביקורת, רק הביקורת היא הכרחית, כתנאי ראשון, אבל תמיד זה יהיה נכון לשאול. ואם אין לך איזושהי הצעה שאתה פוזיטיבית, אז התשתית המוסרית לביקורת שלך היא מאוד ירודה. בכל מקרה לענייננו. אחז זה פרק י' פסוק י' ב', ויאמר אחז, לא ישאל ולא נעשה את השם. כן, התגובה של הנביא היא מאוד מאוד קשה. ויאמר שמעו נא בדוד, המעט מכם הלאות אנשים כי תלאו גם את אלוהי. לא ברור בדיוק מה זה הפועל להלאות, יש פה פירושים שונים, אבל באופן כללי, לא מספיק שאתם דופקים את עם ישראל, כן, אתם דופקים גם את השם. לכן ייתן אדוני הוא לכם אות. הנה העלמה הרע, ויולדת בן, וקראת שמו עמנואל. כלומר, קודם כל אני רוצה להסביר את המילה אות. המילה אות איננה נס. אות זה אות. כן, כלומר, אני עכשיו מייצר אייקון, כן, מייצר סמל, מייצר משהו, וקורה שזה יהיה האות, כן, צריך להתרגל. זה לא מופת, זה יותר נס. יותר ניסי, אבל עוד זה עוד. כלומר, הנביא נותן פה הוראה. הוא רואה את העלמה בהיריון, לא ברור מי זאת, והוא אומר לה, תקראי לשם של הבן עמנואל. עכשיו בכלל אני לא הבנתי. כי הרי לכאורה המסר המרכזי של הנביא הוא לא עמנואל. כן, כלומר, אז למה הוא קורא לו עמנואל? נראה בהמשך, נצטרך לחפש לזה איזשהו מענה. מה האות פה בדיוק? תכף תראה, האות הוא יהיה אני תמיד אצביע עליו, הנה לזה כן? כלומר, הוא יהיה סמל, זה כמו שהקשת היא אות. הקשת, אומר הרמב"ן, לא נבראה במבול. זה לא שעכשיו הקדוש ברוך הוא בורא קשת באיזושהי צורה ניסית. הקשת הייתה קיימת, אבל מעכשיו הלאה הקשת תהיה האות לדבר הזה, כן? אז זה דבר גם פה, מה היוהרה? הייתה יולדת עם הנביא ובלי הנביא, כן? והנביא לא אומר איזה מופת, וואו, יקרה נס, נכתוב על פתק את שמה, את שמו של הילד, ותראו בול היא קראה לו, אלא וקראת שמו עמנואל, כן? הוא מצווה אותה, נכון? לא וקראה שמו עמנואל, אלא וקראת שמו עמנואל. חמאה ודבש יאכל, כלומר הילד הזה יתחיל בחמאה ודבש, לדעתו מאוס ברה ובחור בטוב. אז מסבירים כל הפרשנים, עוד לפני שהוא ידע למאוס ברה ולבחור בטוב. למה? כי בטרם ידע הנער מאוס ברה ובחור בטוב, תעזב האדמה אשר אתה קץ מפני שני מלאכיה. כלומר, הנביא מתחיל לתאר מה הולך עכשיו להתרחש. זה כבר התחיל. מה הולך עכשיו להתרחש? קודם כל הוא אומר, תדע לך, אני אמרתי לך מקודם, בעוד 65 שנה אחת אפרים העם, זה אוטוטו. כן, עוד לפני שהנער הזה ידע,
תעזב האדמה הזאת בפני שני מלאכי, הכוונה היא לכאורה לרצין ופקח. עכשיו, לכאורה זו נבואה טובה לאחז, זה חלום חייו, שתעזב האדמה מפני שני מלאכיה, האיום עליו יוסר. אבל הנביא אומר לך, לא, זה לא זה. יביא אדוני עליך, ועל עמך, ועל בית אביך, ימים אשר לא באו למיום סור אפרים מעל יהודה, את מלך אשור. עכשיו, זו הפעם הראשונה שהנבואה אומרת, תראו, מה שמתרחש שמה במסופוטמיה, זה הולך, זה מלך אשור שהולך לבוא לפה ולהצליח. אני מזכיר לכם שבסוף פרק ה' כבר דיברנו על זה, שהנביא כבר רואה בחזונו סדר גודל אחר של עם, סדר גודל אחר של אימפריה, סדר גודל אחר של אויב. כאן הנביא עכשיו פוקוס, עכשיו האויב הזה מזוהה. עכשיו נאמר במפורש, בפעם הראשונה, מי שהולך לבוא, בפעם הראשונה בישעיהו, יכול להיות שצריך לבדוק בהושע, מלך אשור עומד לעלות על ארץ, כולל על ארצך, כולל על יהודה. עכשיו שימו לב שוב לתיאור, והיה ביום ההוא, ישרוק אדוני לזבוב אשר בקצה יורי מצרים, ולדבורה אשר בארץ אשור. ובאו, ונחו כולם, בנחלי הבתות, ובנקיקי הסלעים, ובכל הנעצוצים, ובכל הנעלולים. ביום ההוא יגלח אדוני בתר הסחירה, בעברי נהר, במלך אשור, את הראש ושר הרגליים, וגם את הזקן תספה. זקן תספה, כלומר, הולך להיות גילוח כללי, כמו שאומרים היום, תסבורת. אמנם היום אנחנו משתמשים בזה בביטויים הכלכליים, כן, אבל פה מדובר ב... זה הולך להיות שטף. כיבוש, הרס מוחלט, מלך אשור הולך לעלות על הארץ, וגם אתה, ממלכת יהודה, תשלמו את המחיר הכבד. והיה ביום ההוא יחיה איש עגלת בקר ושתי צאן. אני הרי אסביר רק את הנבואות הזה. מי שהסביר את זה מאוד יפה זה נוגה רובני, אני לא יודע אם אתם מכירים. נוגה רובני הוא זה שהקים את נאות קדומים, את הגן התנכי. והוא יפנה את תשומת הלב איך לקרוא את הפסוקים האלה, אני חושב שהוא צודק ב100%. צריך לזכור שכשאנחנו מצלמים, יש הבדל. זאת אומרת, כשאנחנו רואים ארץ עם יערות, עם שפע, אנחנו רואים איזה יופי. ארץ נפלאה, אחלה לטייל בה וכל זה. אבל צריך להבין שזה בדיוק הסמל של חורבן. במקום בוגרים אנשים, מבראים את היערות, בונים בתים, עושים שדות, מגדלים עדרים גדולים בשביל להתקיים. כלומר, בצורה פרדוקסלית, ארץ בראשית כזאת, שהיא יפהפייה למטיילים, אבל היא גם, משמעות המנוגדת שלה היא שהיא שממה, שאף אחד לא גר בה. זה תמיד הדילמה. כל הדילמה של... שמירת הטבע וכדומה, היא תמיד דילמה בין שני דברים. איך מצד אחד אנחנו חיים, ואנחנו מבראים יערות, ואנחנו מצד שני, אנחנו רוצים את הפירות הירוקות. עכשיו, פה מתואר, אם כן, לכאורה מצב נפלא, תראו איזה יופי. והיה ביום ההוא יחיה איש עגלת בקר ושתי צאן, והיה מרוב עשות חלב יאכל חמאה, היה המון חמאה, כי חמאה הוא דבש יאכל כל הנותר בקרב הארץ, כן? כלומר, יהיה המון חמאה וחלב, למה? יש צאן, יש זה, אין אנשים, איפה האנשים? גלו, נהרגו וכדומה, ולכן מי שישאר פה בארץ, אז יאכל המון הזה, אבל צריך להבין את המשמעות שלו, כן? והיה ביום ההוא יהיה כל מקום אשר יש שם אלף גפן באלף כסף, לשמיר ולשי תהיה. עוד דבר, השדות הכי יקרות, כן, שבהם היה אלף כסף, אלף גפן באלף כסף, יהיו שממה, לשמיר ולשייטי. בחיצים ובקשת יבוא שם, אתה תצטרך לפלס את דרכך בתוך הג'ונגל הזה שיקרה. למה? כי שמיר ושייט יהיה כל הארץ.
וכל הערים אשר במעדר יעדרון לא תבוא שם יראת שמיר ושית, והיה למשלח שור ולמרמה שה. כלומר, איך תהיה התמונה אחרי עליית מלך אשור? ארץ, מעט תושבים, ג'ונגל, הרס השדות, השמיר והשית השתלטו עליהם, השור והשה, במקומות שאין שמיר ושית, השור והשה ילחכו את המקום הזה. כלומר, הנביא מתאר ממש תמונה פרדוקסלית. אנחנו בעיניים שלנו אומרים, איזה יופי, יהיה ג'ונגלים בכרמל. תאכל את הילד שם, תאכל את זה, אבל הנביא אומר, זה חורבן. תאכל את הילד שם אם אתה אחד מהנשארים. מה? תאכל את הילד שם אם אתה נשאר. בדיוק, אם אתה נשאר יהיה לך חמאה וחלה וצון ובקר ומה שאתה רק רוצה. אבל זה יהיה תוצאה של הרס מוחלט. זאת אומרת, הנביא עכשיו בעצם מבשר, אני אומר עוד פעם, הנביא ישעיהו, זה עולם אחר ממה שקראנו בפרקים הראשונים. בפרקים הראשונים קראנו על ימי עוזיהו, על החוסן, על החוזק, על... עכשיו אנחנו נמצאים, ונביא ישעיהו מלווה עכשיו תקופה שנייה של תקופתו, תקופת אחז, שבה קודם כל הוא מבשר על מה הולך לבוא. ועל כך שהקרע נוצר בין ריבונו של עולם לבין האומה, לבין ממלכת יהודה. נמשיך הלאה. ויאמר אדוני אליי, קח לך גיליון גדול, וכתוב עליו בחרט אנוש, למהר שלל חשבה. זה יהיה הסטיקר. כן, על כל, רציתי להגיד על כל אוטו, נגיד על כל ישבן של חמור, כן, יהיה הסטיקר הזה. למהר שלל חשבה. והעיד אלי עדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריה בן עבר חיהו. ויקרב על הנביאה, ותר ותלת בן. ויאמר אדוני אליי, קרא שמו מהר שלל חשבז. שוב, שב האוטו, לכאורה הילד של הנביא. לילד של הנביא נולד, קוראים לו מהר שלל חשבז. כי שוב, בטרם ידע, זוכרים את הבטרם ידע של פסוק ט"ז בפרק הקודם. כי בטרם ידע נער, קרא אבי ואימי, יישא את חיל דמשק ואת שלל שומרון לפני מלך אשור. זאת אומרת, בטוח, קודם כל תהיה גלות אפרים. גם יהודה תשלם מחיר יקר. אני רוצה להזכיר לכם, שלפי דברינו על פרק א', ארציכם שממה, ערכם שרופות אש, אדמתכם לנגדכם זרים מכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים. כלומר, ממלכת אפרים תחוסל לגמרי, עד היום. עד היום. ממלכת, זה, ממלכת יהודה תחטוף מכה אנושה, אנושה. מלך אשור הולך לעלות וההיסטוריה היהודית הולכת להשתנות. עכשיו, ויוסף אדוני ידבר אליי עוד לאמור, זה פסוק שעכשיו נעסוק בו הרבה מאוד. יען כי מאס העם הזה את מי השילוח הולכים לאט, ומסוס את רצין ובן רמליהו. למה הפסוק הזה מאוד מאוד חשוב לי? קודם כל, מבחינת מבנה. מה ההסתכלות של העם? א', הוא מראה את ההסתכלות של העם. איפה בפסוק? שהעם מואס במאה השילוח. מה? העם מואס במאה השילוח, שזה המקור מים שלהם. אוקיי, מה אני יכול עוד ללמוד מזה? אפילו יותר ממה שאמרת. קודם כל, אתה צודק לגמרי. אתה צודק לגמרי. א', אני רואה את המדיניות של העם, אבל ב', מדיניות בזיזה כאילו. מה? המדיניות היא בזיזה, לא של תהליכים. אז מה אני יכול ללמוד מזה? שם סבלני. את העיקר, אתה... שהם בעד רצים. לא הבנתי? עדיין, אני רוצה יותר מזה. זה, אתה חוזר, אתה משפצר את ההצעה הקודמת. אבל פה אני יכול ללמוד משהו הרבה הרבה יותר דרמטי. והוא? הם רוצים את הגלות? אני אקריא אותו. יען כי מאס העם הזה את מי השילוח הולכים לאט ומסוס את רציני ובן רמליהו. אמרתם בצדק, מפה אני יכול ואני אצטרך תכף לנתח מה העם רצה. אוקיי? אבל כשאני אומר, אתה לא בסדר כי מאסת את מי השילוח הולכים לאט, מה אני יכול ללמוד יותר מכל דבר אחר? מה אני יכול ללמוד? צריך לשמוח בזה. בדיוק. לא, לא. אני אלך עוד יותר. תבין, זה הפסוק, אני אסביר, אולי, האמת היא שעוד לא נתקלנו בזה אף פעם, אז אני אסביר. זה הפסוק שאומר,
מה הנביא רצה שהם כן יעשו? מה הנביא רצה שהם כן יעשו? בדימוי של הפסוק, לפני, קודם כל בעולם הדימויים. ישמחו במאה שילוח. יפה מאוד, יבחרו במאה שילוח, הולכים לאן. הרי אני כל הזמן מחפש מה הנביא כן מצפה מהם לעשות. זאת אומרת, הפסוק הזה מבחינתי הוא הפסוק החשוב ביותר, אבל הוא הבעייתי ביותר. למה הוא הבעייתי ביותר? נתחיל קודם כל בחציו השני. לכאורה העם לא סס ברצינו בן רמליהו. נכון, כתוב הוא מסוס את רצינו בן רמליהו. לכאורה העם... בדיוק, נלחם נגדם. אז קודם כל אני לא מבין... תביני קודם כל את החצי השני של הפסוק. השאלה ברורה, אני רוצה. כלומר, יש פה נאמר, אתם העם לא בסדר כי מאסתם בזה ובחרתם בזה. עכשיו, לכן הפסוק הזה, אני חוזר עוד פעם, הוא הפסוק אולי החשוב ביותר שהיינו צריכים להתחיל בו מבחינת הסדר. כי הפסוק הזה לכאורה מבטא, א', מה הנביא רצה שהם יעשו והם מעשו בו, ומה הנביא לא רצה שהם יעשו והם ססו בו. אוקיי? עכשיו, אני אתחיל קודם כל במה שהם ססו בו, כן? הוא מסוס את רצינו בן רמליהו. הבעיה הפרשנית פה היא שלכאורה העם לא סס את רצינו בן רמליהו, העם רצה בדיוק להיפך. והטענה שאנחנו נטען היא שהמושג העם רצה, מאז ועד היום, העם רוצה את, נדמה, את חוק הלאום. מה רע במשפט הזה? הוא מחליט. יש עם שרוצה, יש עם שנגד. ואנחנו, הטענה שאנחנו נטען, אגב, לאורך כל הדרך, מפה ועד ימינו, תמיד במצבים שכאלה, יש לפחות שתי מפלגות. ימין ושמאל. אלה שאומרים להילחם, ואלה שאומרים להצטרף. אלה פרטיקולריים, אלה אוניברסליים, אלה זה, כלומר, לא השתנה כלום. מבחינת הפוליטיקה, אנחנו נמצא את זה פה בימי החס, נמצא את זה בימי חזקיהו, נמצא את זה בימי צדקיהו, נמצא את זה בימי היוונים, נמצא את זה בימי מי שאתם רק רוצים עד היום. זו מחלוקת מאוד גדולה, מה נכון לעשות? מה, אין היום מחלוקת האם להצטרף או להילחם? יש להם, לא השתנה כלום, כלומר, מבחינה כמה זה נשמע מוזר, זה, כלומר, הטענה שאני מבקש לטעון היא שאחת הדרכים ליישב את העובדה הזאת היא, קודם כל, הנביא אכן יוצא מאוד נגד הקבוצה בעם שססה את רצין ובן רמליהו. זה לא אחז, כי אחז בעט ברצין ובן רמליהו ורץ לאשור, לכרות ברית. אבל היו, כנראה שבתוך ממלכת יהודה היה מאבק פוליטי מאוד גדול, האם ללכת עם רצין ובן רמליהו או לא ללכת עם רצין ובן רמליהו, והנביא כאן, קודם כל, מבקר את העובדה שהוא נלחם במסוס ברצין ובן רמליהו. את החלק שבחרו דווקא ברצין ובן רמליהו, וכפי שאמרתי מקודם, מבחינה זו, כאן הנביא והאחז שותפים. כי הנביא מאוד מאוד תומך באי הצטרפות לרצין ובן רמליהו. אוקיי. אבל כמובן התעלומה הגדולה ביותר והחשובה ביותר, שאני רק אפתח אותה לקראת השיעור אחר, מה זה מי השילוח הולכים? במה העם מאס? אני מקווה שאתם מסכימים, אחרת קשה להתקדם, שבחצי הראשון של הפסוק אומר הנביא, מה הייתה ציפייה מהעם? אם יש נבואה כנגד הובה שמאסתם במי השילוח הולכים לאט, אז אני יכול להבין שהציפייה הייתה שתבחרו במאה שילוח הולכים לאט. אבל מה זה מאה שילוח הולכים לאט? ובעיקר, אני אסביר את השאלה, היא כל כך מתאימה לפרשת שבוע, אז אני... מי תראו מה היא קשורה לפרשת... כן, ממש איכשהו יצא לנו בול בפרשת שבוע הזאת. האם מאה שילוח הולכים לאט זה פוליטיקה מעשית? כלומר, יש פה אפשרות פוליטית שלישית, שתיקרא מהשילוח, כלומר יש לי מפלגת אחז, מפלגת מסוס, שהיא אופוזיציה לאחז, ומפלגת מהשילוח, שהיא מפלגתו של הנביא. האם מדובר פה על משהו ריאלי, או מדובר פה על משהו מופתי?
השם ילחם לכם ואתם תחרישו. זאת בעצם השאלה הגדולה, איך ללמוד, והשאלה הזאת היא קריטית ללמוד מדבר השם, מה הנבואה אומרת לנו לעשות. למה זה מאוד מאוד קשור לפרשת השבוע? למה נבחרה רבקה? האם בגלל שיש את חסד? או האם בגלל שהקדוש ברוך הוא יקרא אותה לפניו? הוא הציב, כלומר, האם עוד שהוא אמר, והיה נערה, אשר תאמר אליה, אשר אומר אליה, שתי אשכיני נא מעט מים מקדך, כן? ואמרה שתי אדוני וגם גואליך ישאב. האם זה היה מבחן ריאלי? רבקה כאשת חסד מתאימה להיות אשתו של יצחק אבינו, או שזה היה מבחן ניסי? תעשה איתי אות, אני עושה איזה סימן, אוהבת, לא אוהבת, אוהבת, לא אוהבת, כן, כן, וכדומה, ויצא רבקה. ואפשר לקרוא את הפרשה הזאת בשתי דברים. נכון? כלומר, בחירת רבקה. זה רק דוגמה אחת. והרבה פעמים כשאנחנו נתקלים בהוראה נבואית או בסיפור נבואי, אנחנו למעשה שואלים, האם, אני זוכר, אני מוכרח, איפה עמדתי על זה? ראשית דרכי כמורה הייתה בכיתה א', הייתי מורה של כיתה א', בבית ספר האזורי בגוש עציון. תור אברך בישיבה להתפרנס כמה שקלים, אז כמה לירות זה היה אז. הייתי מורה בכיתה א', ושם משום מה, אחד הדברים שהמורה של כיתה א' היה צריך לעשות זה לספר ספר יהושע. לספר, הם עוד לא ידעו לקרוא, אבל סיפרתי את ספר יהושע, ואז אני, זוכרת פרק ב', עושה דרמה גדולה, שני המרגלים באו, איך הם ייכנסו לתוך יריחו? איך הם ייכנסו? ואז הילדים בלי להתבלבל אמרו, נס. נכנסו ליריחו, ועכשיו מתחילים לרדוף אחרי, והמלך עוד עבר להם, איך הם זה? נס. כלומר, אם ככה אנחנו לומדים תנ"ך, האם ככה אנחנו מאמינים במציאות? האם זו הציפייה שלנו שבשעת השראת שכינה, כל הבעיות נפתרות בנס? וכך צריך ללמוד. הקדוש ברוך הוא בעצם אמר, מי השילוח הולכים לאט, פירושו של דבר, השם יילחם לכם ואתם תחרישו. או שאנחנו אומרים, יש פה מדיניות רוחנית, כלומר, מדיניות ריאלית, פוליטית, שמנוהלת משיקולים רוחניים. כן? כלומר, מבין האפשרויות השונות נבחרת האפשרות של מי השילוח, כי היא הנכונה ביותר מבחינה פנימית, אמונית, מוסרית. זאת השאלה הגדולה, זו שאלה ענקית. השאלה הזאת תלווה אותנו כאן, היא תלווה אותנו בדור הבא, אחרי חזקיהו, והיא מלווה אותנו מבחינה מסוימת עד היום. היא מלווה אותנו עד היום, כן? כלומר, עד כמה באמת אנחנו מנהלים את המדיניות שלנו מתוך ריאל פוליטיק, רוחני, נפשי, ועד כמה אנחנו מנהלים את המדיניות שלנו בתור רוחני, פוליטי, שיונק בכלל למקומות אחרים. כמובן שהיום זה יותר, יותר רדוד, כי אין לנו נביא, אין לנו, אבל בתפיסת העולם שלנו. אז אם כן, בעזרת השם, מחר נפתח את השיעור בניסיון, מחר בדיוק יום הבחירות, אז נשאל את עצמנו, מה המוצא של מפלגת מי השילוח? אני יודע מי הראש שלה. מי הראש שלה? הנביא. אני יודע, פתק הצהוב אני יודע, ישעיהו הנביא. אבל מה המצא? מה היא עומדת לעשות? זה החקיר שנעשה מחר, ואני אומר שוב, זה באמת גם מתאים מחר ליום הבחירות, אבל גם מאוד מאוד מתאים לפרשת שבוע. כי את פרשת שבוע אתה יכול לקרוא בכלל בשני צללים, זה ממש נמצא שם. כן. בקשר לאות עם העלמה, עם הילד. כן. לא דיברנו בכלל, מה, חז"ל מדברים על זה, מנסים להבין? לא, לא, זה לא צריך, אין מה לדבר על זה, זה כל כך פשוט. עושים סימן. כמו ש... מה, אני לא מבין. איזושהי אלמונית, כאילו... אני לא יודע אם... לא, מי הייתה אלמנה, אולי אשתו של אחה, זה יש דיבור. אבל באופן כללי, אתה יודע מה, צריך לכבד את זה, אני מתקשר, לא, לא יודע אם זה סוד כל כך. אני, השבוע התקשרה אליי, מפיקה...